פרשת קורח אנחנו קוראים על נושא שהאקטואליות שלו לא פגה ולא תפוג לעולם. הרמב״ם כותב באיגרת, הספר הזה נקרא איגרת הרמב״ם, והנה אם באנו לבאר גודל הקלקול של מחלוקת, יכלה הזמן והם לא יכלו. כמו שכתב, נביאים ניבאו וחכמים חכמו, ויוסיפו לספר רעת המחלוקת ולא הגיעו לתכליתה. וכך הוא מעריך בכל מיני ביטויים חדים, חריפים, על הנזקים שגורם את המחלוקת. במדרש רבה כאן בפרשה כתוב ככה, אמר רבי ברכיה, כמה קשה המחלוקת, שבדין של מעלה אין עונשים אלא מגיל 20 במעלה, בדין של מטה מ-13 שנה ומעלה, ובמחלוקת של קורח, תינוקות בני יומם נבלעו בשול תחתית, שנאמר עונשם ובניהם וטפם ירדוהם וכל אשר להם חיים שאולה. המדרש בא אפוא למקד את החומרה שבדבר. זאת אומרת, לכאורה זה דבר שלא נמצא במניין הלאווים. 365 לאווים. אבל הנה, בואו ראה עד כמה זה חמור בעיני הקדוש ברוך הוא. בדין של מעלה עונשים בן אדם רק בגיל 20 ומעלה. בדין של מטה האדם הוא בר עונשין מגיל 13. אבל הנה תראה, כאן נענשו תינוקות. כולם נכנסו לשאול, כולם לאדמה, כולם נבלעו בגין החטאים של האבות. אף על פי שכתוב לא יומתו בנים על אבות, לכל כלל, זה גם יוצא מהכלל. לראות את איפה הדבר הזה של מחלוקת הוא חריף. והדבר הזה הוא בכל המעגלים. החל ממחלוקת פנימית בין איש לאשתו, בין אדם לחברו, וקלה במחלוקת בין ציבורים, בין קבוצות, בין זרמים, בין עדות, כמו שאנחנו רואים בפרשה של קורח. זה הפך מריב אישי של קורח מול משה, כשקורח לא יכל לצאת למלחמה לבד, והוא הלך ואסף, אסף לעצמו מפלגה שלמה, קבוצה שלמה, אידיאולוגיה שלמה, אינטרסים, ויצא למלחמה קשה, ראש בראש, על הקיום. החפץ חיים, שהוא התמקד בצעירותו, באותו ספר חשוב שמירת הלשון, על כל הדברים הרעים והנוראים שקורים בעוון הפה, החל בלשון הרע ורחילות, הוצאת שם רע מלבין פני חברו, התייחס גם לעניין של המחלוקת. יהודו מפורסם שבצעירותו של החפץ חיים, פרצה מחלוקת בעיירה שהוא גר, בין קבוצת אנשים גדולה לבין הרב של המקום. דבר די מצוי. שלא מצא לכם בעיניהם דברים מסוימים, בהנהגה של הרב וחדר. וכל צד ניסה לסחוב את החפץ חיים בצעירותו לצד שלו. הוא פחד. הוא ברח שנה שלמה מהעיר. עקר, עבר דירה לעיר אחרת. רק מאותו פחד. וכשהוא הגיע לאותה עיר, היה רע יותר נכון. אז שאל אותו הרב, איך אברך כמוך עוזב את העיירה בזמן של מחלוקת, זה היה מפורסם בכל האזור.
אתה היית צריך להישאר שם ולעזור להשכין שלום. אמר לו החפץ חיים, אפשר לכבות את האש, לכבות את השריפה, כי שהיא אוחזת רק באחד מהפינות של הבית. אבל אם האש כבר הקיפה את כל הבית, אף אחד לא יכול לכבות אותה. כל אחד צריך להשתדל לברוח כדי שגם הוא לא יישרף בתוך האש. כשהבית כבר מוקף מלהבות, אף אחד לא יכול לצאת. זה מה שהוא אמר. מצב שאף אחד כבר לא יכול לכבות את האש, הוא ברח. אם כן, נתחיל מהסוף להתחלה. מה יעשה אדם? אדם נמצא באיזה מחלוקת. אבותיי, זה מאוד מצוי. אני בטוח שכל אחד מכם עבר אי פעם את החוויה. כאן זה הגיס וכאן זה אב וכאן זה החותן וכאן זה השכן וכאן זה החותנת וכאן זה הדודה וכאן הזה. מחלוקות הם דבר מאוד מאוד מצוי. מאוד מאוד מצוי. מדברים פשוטים ופעוטים, מדברים כספיים בערכים נמוכים, עד לדברים גדולים וקשים, קשים מאוד. כי שהדבר הקשה מכל זה כביכול, הוא פגע בכבודי, הוא אמר לי והיא אמרה והוא לא עמד לצידי, טענות והסברים עד בלי סוף. במחלוקת בוערת. והנה ממשיך ואומר לנו בפרק ט"ז בספר שמירת הלשון, החפץ חיים. עוד בוא אחי והראיך גודל כוח היצר שיש במידת הניצחון. ניצחון פירושו כל אחד רוצה לנצח. מחלוקת זה מאבק. וזה יכול להימשך בנקודות. הפעם הפסדתי, פעם אני אנצח. בקיצור, אין להם סוף. שכשנכנס בעומק המחלוקת, אז אף אם יראה בעיניו שהולך בדרך חושר ואפלה וירד לגיהינום על ידי זה. לא בכופרים עסקינן. באנשים יראים ושלמים, חרדים ומאמינים, והוא יודע שיש גיהינום, עמוק עמוק, כואב כואב. הוא לא עוצר. הוא לא יעצור אפילו ברמזור אדום. אף אם יראה בעיניו שהולך בדרך חושר ואפלה וירד לגיהינום על ידי זה, אף על פי כן הוא מתרצה יותר ללך בעומק שאול ולחסוך מן המחלוקת. הוא לא יעצור. זאת מחלה. אדם נכנס לאיזו התלהמות. המחלוקת היא גורם ממכר, יש התמכרות. וירושה היא להם מן יצר הרע הזה מאביהם דתן ואבירם. עיניהם היו אביהם של כל בעלי המחלוקת. ואמרו כן בפירוש כי תית במדרש רבה פרשת קורח, שמרו ראינו מעמידים דברינו ואין אנו עולים מדינה של גיהנום. פירוש אף שאין אנו עולים, אף על פי כן אנו מעמידים דברינו. על כן חוס אחי וחמול על נפשך ונפש בניך ובנותיך ומנה עצמך מחלוקת. כן, דתן ואבירם ידעו לאן הם מגיעים. ולמרות זאת, המשיכו לדהור לעבר קיר המוות. דהיינו, מה מראה כאן החפץ חיים? הרי יצר הקיום הוא יצר מאוד מאוד יסודי באדם. מאוד מאוד חזק. הוא מרתיע את האדם מהרבה הרבה דברים. כאן לא. כלומר, היצר הרע של מחלוקת הוא כל כך חזק שאדם מוכן להתאבד בשבילו. הוא יודע מה יקרה לו. ולמרות זאת הוא לא עוצר. תבינו איזה דחף חייב להיות כאן. איזה דחף. המדרש אומר, דתן ואבירם, הם ניסו כל הזמן להתסיס אנשים נגד משה. בכל סיטואציה אפשרית. וגם כאן כשליבו את האש הזאת.
כנגד משה ואהרון, הם ידעו במה הם משחקים. הם לא היו ילדים קטנים. הם לא היו בורים ומרצות. אוהו ידעו. אמרו, למרות זאת, אנחנו הולכים עד הסוף. זה בא ללמד, רבותיי. כשאדם ייכנס למחלוקת, לצאת ממנה, נקרא מאוד מאוד קשה. אומר הפתגם, שהחכם לא נכנס לבוץ, שפיקח יודע לצאת. כי מה יגיד היצר עלי באדם? תשמע, תתחיל. אם תראה שזה לא טוב, תעזוב, תברח באמצע. בוא תנסה. לא. אל תיגע. אל תתקרב. תברח ממנה יותר משמש. ומה הסיטואציה הבאה? ושוב, אני חוזר ומדגיש. אני בטוח שלכל אחד מאיתנו זה היה. ומי שהיה לו אתמול, יהיה לו מחר. אומר החפץ חיים, אפילו אם בעל המחלוקת הוא קרובו, אפילו אם הוא אביו. כן, קרוב שלו, אח שלו, אמא שלו, אשתו, אבא שלו, במחלוקת. והוא רוצה לגייס אותך לצד שלו. תראה, הוא עשה לי ככה, והיא עשתה לי ככה, ואמרו לי ככה, ורוצה לגבו, בוא בצד שלי, תצטרף. אפילו אם בעל המחלוקת הוא קרובו, אפילו הוא אביו. אף על פי כן יש לו להיזהר עד מאוד, שלא לחלוק לו כבוד ולהימשך אחריו. אתם שומעים? עם גודל המצווה של כבד את אביך ואת אמך, שכתובה בעשרת הדברות, יש גבולות. ואם אביו מבקש ממנו, תצטרף אליי למחלוקת נגד פלוני, אלמוני, לא משנה מי, אל תצטרף. אז מה, אתה לא נותן לי כבוד, אתה לא מכבד אותי, אתה לא בצד שלי, וכולם אומרים, הנה, אפילו הבן שלו לא עוזר לו, סימן שהוא לא צודק. וכאן אני יכול לתת לכם את כל הביטויים של ההתלהמות, את כל הרציונליים. ומחר גם יבואו אנשים לגייס אותך כל מיני יחסי ציבור. אז מה, אתה לא עוזר לאבא שלך, ועוד מעט הוא יחולה, בגללך הוא קבל התקפת לב, בגללך בסוף הוא ימות, וזה היה למצפון שלך. קיצור. ואני לא מדבר אתכם על דמיונות. אני מדבר אתכם על דברים שראיתי. ראיתי גם שמעתי. וזה כלל וכלל לא דבר נדיר. וזה כמובן יכול להיות גם בן או בת הזוג. הוא עשה לי ככה, היא אמרה לי ככה, הם עשו לי ככה, ביזו אותי, השפילו אותי, ואתה לא עומד מצידי ואת לא עוזרת לי. בקיצור, מנסים לגייס, לאלץ בן או בן זוג, תצטרף למאבק. גם כאן אין ברירה. לא ולא ולא. ואפילו אומר חפץ חיים, אם אביו מצווהו בעניין זה, כמו שנפסק ביורה דעה, סימן רשמם סעיף תדוו. דים אמר לו אביו לעבור אפילו על מצווה של דברי, מצווה דרבנן. שלא ישמע לו. גם הבן וגם האב, כולם קייבים בכבוד המקום. כל כן בעבון חבור של מחלוקת. אפילו אם אביו או אמו, אומר לו, תבור עבירה קלה רק דרבנן. הנה כאן יש איזה מוקצה, תביא לי את המוקצה. וכדומה. בשום אופן. דרבנן. וכאן אנחנו עוסקים מחפצחים לא בדרבנן. בחמורי חמורות של דאורייתא. לא יהיה ככורח וכעדתו לעשות מחלוקת. ולכן, כמו שאמרתי לכם, האדם צריך לשנן את זה הרבה הרבה פעמים. כי זה דבר מצוי. אני לא חושב שיש בן אדם שלא עבר את זה פעם. לא חושב. ואם עוד לא עבר, הוא יעבור. הוא יעבור. זה טבעו של האדם. כשהקדוש ברוך הוא רצה לברוא את האדם, אז כתוב שמידת השלום אמרה שלא ייברא, כי כולו מחלוקת. מידת השלום אמרה אל תברא בן אדם.
כל האדם זה רק מחלוקות, ריבות, ריבים, רוקות. עד כדי כך. כלומר, זה טבע מובנה באדם. וכרגיל, בכל יתר התכונות והמידות, יש פרופורציות. כל אחת מהמידות הטובות או הרעות נמצאת אצל כל אדם, אבל בפרופורציה אחרת. ריזות, קנאה, שנאה, עצלות, כל השבעים כוחות בנפש. כל אחת פרופורציה אחרת. אלא מאי, גם את זה כבר אתם יודעים, שאם אדם עובר עבירה, היא הולכת וגדלה. כמו שאמר בן עזאי, פרק רביעי, פרקי אבות. עבירה גוררת עבירה, ומצווה גוררת מצווה. כמו שכולנו יודעים היום, קוראים לזה התמכרות. התמכרות של כל דבר, או בלועזית, אובססיה, היא הולכת וגדלה. בכל תחום. אלכוהוליסט שותה קצת, וקצת יביא עוד קצת, וכן הלאה וכן הלאה. ואותו דבר הקלפן, אדם שהתמכר למשחקי קלפים, האדם שהתמכר להימורים, ועוד עשרות עשרות סוגי התמכרויות, זה עלה. אם כן, ככה גם כאן. אדם שמתחיל להיכנס למחלוקות, עם הזמן זה ילך ויגדל. עם הזמן זה ילך ויתעצם. מה אני רוצה להדגיש? לכאורה אדם נכנס למחלוקת וגמר אותה לא במצב הכי טוב. קיבל אגרופים, קיבל מכות, בין אם זה מכות רוחניות, בין אם זה מכות ממש. הרבה מחלוקות מגיעות גם למאבקי ידיים. אבל אפילו לא. ביזיונות, הפסדים כספיים וכדומה. לכאורה אדם היה צריך להפיק לקחים. ויותר לא להיכנס לידי האש. אבל אני אומר לכם, מתוך הניסיון זה לא נכון. ממש לא נכון. עם הזמן הוא הופך ליותר ויותר בעל מחלוקת לנרגן, זה נקרא נרגן. הוא מחפש לריב עם כל אחד. החל מהנהג עם הכביש, אתה עמדת קם ואני הסתובבתי קם ולמה שפשפת אותי שם, הוא אמצא. וכמובן, עם אשתו, עם הילדים, עם השכנים, עם המפקד בצבא, עם הבוס בעבודה, זה ילך ויחריף, ילך ויחריף. למה? כי ככה כוחה של מידה רעה, והגר"א הסביר את הדבר ברמה העקרונית, מפירושו לספר משלי. את זה אנחנו כבר מבינים היום, ברמה הפיזיולוגית. כשאדם מתמכר לחומר כלשהו, בין אם זה סיגריות, בין אם זה אלכוהול, בין אם זה סמים וכדומה, הגוף שלו סופג את הדבר. ואז הגוף דורש עוד. אדם מתחיל רחמנא ליצלן בסם קל, הרף עולה לסם יותר חריף, יותר קשה, וכן הלאה. למה? כי הגוף שלו כבר ספוג מזה. ואז זה לא מרגיע אותו, קוראים זה, צריך להעלות את סף הגירוי. אומר הגר"א, בדיוק דבר כזה קורה בתחום הרוחני. בכל עבירה שבן אדם עושה, הוא יוצר כוח רע. כמו שכתוב פרקי אבות, מלאך רע פירושו כוח רע. כל פעולה טובה או רעה, אדם יוצר כוח רוחני בתוך הנפש שלו. והחלק הזה שהוא יצר, הוא דורש עוד. בין בטוב ובין ברע. וזה הפירוש שאומר, בן עזאי, מצווה גוררת מצווה, ועבירה גוררת עבירה. מאמר שקיבל הרבה הרבה פרשנויות. ואני מדבר איתכם עכשיו ברמה של הפשט, כמו שביאר הגר"א במשלי. כי על פניו, מה פירוש מצווה גוררת מצווה? המצווה שעשיתי אתמול, איפה היא היום? הלכה. עבירה גוררת עבירה. מה, העבירה שאני עשיתי אתמול, היא תגרום לי לעשות את זה היום? על פי דברי הגר"א, כן.
כי נהיה לך כוח בתוך הנפש, בין אם זה חיובי, בין אם זה שלילי. והכוח הזה הוא דורש את העוד. לכן נתתי לכם את הדמיון מסמים ואלכוהול. דבר שאני מניח שבין אם לא ראיתם בפועל, אתם מבינים בכוח, במוח, איך הדבר עובד. איך הדבר. אבל אנחנו לא רגילים לחשוב שגם בתחום הרוחני יש פרוצס דומה. ממש פרוצס דומה. זה מה שמסביר הגר"א. אז אם כן נחזור לנושא. האדם שמתחיל במחלוקת, הכוח הזה הולך וגובר אצלו. ואם תשאל אותו למה אתה רב, מה? הוא ייתן הסברים. הוא והיא ואני ראיתי ואני אמרתי והוא אמר... מכירים את ההסברים. התשובה היא לא זאת. יש לו כוח בפנים. והכוח הזה הוא עשה אותו. והכוח הזה בסוף מתגבר עליו. הגולם קם על יוצרו. זה מה שהוא הסביר כאן. אפילו אם האדם יודע איזה תוצאות תהיינה לכך. המסומם יודע לאן הוא יגיע. אלכוהוליסט גם הוא יודע, המעשן גם הוא יודע. זה ברמה פיזיולוגית. גם ברמה רוחנית מביא המדרש שדתן ואווירה אמרו, אנחנו יודעים לאן נגיע. הגיהנום עמוק וקשה, ולמרות זאת ממשיכים. נו, אז איך זה? מה, הם שונאים את עצמם? לא, הם לא שונאים. הם כבר עמוק בעסק. לכן האדם, אומר חפץ חיים, צריך להיזהר בשלבים התחלתיים. התחלתיים. כלל לא יתקרב לדברים כאלה. כלל לא ייכנס לדברים כאלה. זה מה שעשה הקדוש החפץ חיים, ברח מהיר. הוא לא שמח על עצמו שהוא לא ייגרר. וכתב נראה מהם הכוחות שבאמת גוררים את האדם לשם. ממשיך החפץ חיים. הגה, אפילו אם הוא רואה שהדין עם אביו, שבאמת אביו צודק, והוא יוצא למלחמה צודקת כאילו, אף על פי כן יראה להשקיט, ולא להחזיק המריבה עם הצד שנגדו. ינסה להרגיע את אביו, להשתיק אותו, לעצור אותו. אתה צודק אבל. יש פתגם, תהיה חכם, אל תהיה צודק. אני מצדיק אותך, מותר לך להגיד לו. אבל אני לא מסכים שתמשיך במלחמה. למרות שאתה צודק. כי אתה תגיע למקומות קשים מאוד. גם אם אתה צודק. במלחמה, רבותיי, גם מי שצודק, גם מי שמנצח יוצא חבול ופצוע. גם המנצח תמיד יוצא חבול ופצוע. הוא לא יוצא שלם. גם במחלוקת שאתה צודק, אתה תצא פצוע. ואת זה אומר חפץ חיים, תנסה להסביר לאבא שלך. תנסה להסביר לאבא שלך. ומלבד מצוות הבאת שלום, בין כל אדם לכל אדם, כך אומרים בבוקר, רבותיי, אתם זוכרים? הבאת שלום בין אדם לחברו. אלה דברים שאדם אוכל פירותיהם בעולם הזה, והקרן קיימת לעולם הבא. יש לו לחשוב, אולי טועה בדמיונו מצד האהבה התקועה בלב האדם שאוהב לאביו כנפשו. קדית בספרי רעך כנפשך זה אביך, ואין אדם רואה חוב לעצמו. אתה באמת משוכנע, זה במקרה שלפנינו, אבא שלך צודק. המלחמה שלו צודקת. האמת איתו. אלה כולם רשעים ומושחתים. סליחה, אולי אני סובייקטיבי, כמו כל אדם בעולם, ולכן אני מצדיק את אבא שלי, כי אני עצם מעצמיו ובשר מבשרו. מי אומר שזה שאני מגיע להחלטה זה נכון? כלומר, בראש ובראשונה, האדם צריך להרגיע את עצמו.
אתה לא תצליח להרגיע את זולתך בטרם הרגעת את עצמך. כאן מתחילה א' ב'. והוא לא מדבר כאן, אבל זה כולנו יודעים. בין בני זוג זה עוד יותר קשה. עוד יותר קשה. כי אם אחד מבני הזוג לא עומד בצדו של זולתו, הוא רואה בזה מעשה בגידה. בין אם זה האיש לא עוזר לאישה במחלוקת, או האישה לא עוזרת לאיש במחלוקת. להיות באותה דיוויזיה, באותו פרונט. ויותר מזה, הוא מתחיל ליצור לעצמו איזה דמיונות. בין אם זה האיש לאישה, העליב אותי, אתה שמח, חייכת מתחת השפם. אתה שמח לעד שככה הכניסו בי חץ מורל. עובדה שאתה לא צידי, עובדה אני צעקתי ולא עזרת לי בצעקות. או להפך, האיש יגיד לאישה. זה הוא עשה לי ככה וזה וכמה, ואתה מת מהצד, למה לא אתה גם את? הלאום. כן רבותיי, אלה ניסיונות קשים, שלא תהיה לאף אחד טעות. אני לא מדבר על ניסיונות קלים. אני מדבר על ניסיונות מהקשים ביותר. הרבה יותר קשים מאשר לכל נבלה או לא לכל נבלה, לנסוע בשבת או לא לנסוע בשבת. זה ניסיונות הרבה יותר קשים. כי הם בתוך הבית, כי הם בתוך המשפחה, כי הם בתוך הנשמה. והאדם בהחלט עלול לטעות, עלול להטות את עצמו, זולתו יסייע בידו שהוא יתקרב למחלוקת. לכן חוזר ומזהיר חפץ חיים. קודם כל תרגיע. קודם כל תחשוד את עצמך ושמא שיקול הדעת שלך הוא המוטעה. הוא המוטעה, הוא הלא נכון. אספר לכם סיפור. מצאו לפני כמה זמן, ככה בספרים ישנים, ראיתם? כל הזמן מוצאים ספרים ישנים. תלכו על יד הגניזה, תראו כל הזמן ספרים מאוד ישנים. אנשים מוצאים מהבית. אפילו יש מסחר בספרים ישנים של יהודאיקה. ספר מלפני 120 שנה, אז מצאו כתוב על הכריכה שלו. הספר שרד משריפה, שכמעט שרפה עיירה שלמה, עיירה חשובה בליטא. ותלמיד חכם אחד מצא בכריכה כתוב ככה וככה. בכל ספר, אחרי הכריכה יש מקום, בינם כותב את השם שלו. ושם כתוב ככה. מספרי יתר הפליטה אשר ניצולו מן השריפה האיומה והזעומה, מלשון זעם, אשר הייתה בעירנו חבידן, וגם בית מקדש מעט עלה בסערת אש השם השמיימה בשנת תרנו, תו רש נון וו, זה 1906. כף א' בסיוון, תאריך מדויק, באותו יום הייתה שריפה שקילתה כמעט כל העירה, כי שם זה בת עץ. השם אלוקים, המשך הציטוט, כי פיך אמרנו, ועברנו על כמה מדברי קודשך, איש את אחיו רדפנו באף ובחמה ובקצב גדול, הלא דבר, והלא עוול. ומסרנו ממון ישראל ביד אקום, על שנות, מסירות, לגויים. דמי נקיים נשפכו גם בבית מקדש השם, בתוך הבכנסת, על בנת פנים שפיכות דמים, ושערוריות נוראות שנעשו גם שם, בתוך הבכנסת. יכלה הגיליון מספר התועבות,
עד כי לסדום נדמינו, וכוס סדום המרשעת עבר גם עלינו. כן, העירה הזאת, כוויידן, הייתה עירה נכבדה מאוד בליטא, קהילה חשובה מדורי דורות. היא בספרי ההיסטוריה נזכרת כעירה תוססת, חיה, מקום יהודי מפורסם. דרך אגב, החזוני זיכרונו לברכה, שהוא התחתן, הוא היה גר בעירה הזאת, עד מלחמת העולם הראשונה. והנה שם, על הכריכה של הספר, מתאר בן אדם אנונימי, הוא לא כותב בדיוק על מה ועל מי הייתה המחלוקת, אבל הוא כותב, הייתה כאן להבה של שנאה, שהביאה לעבירות החמורות ביותר, כולל הלשנות, כולל רדיפות, כולל מלבנות פנים, ואיפה? בתור בית הכנסת. ואז הוא כותב את היום שהשריפה הייתה אפילו, כף א' בסיוון תו ר' נון ו' 1906, לפני 111 שנה. דמי נקיים נשפכו גם בבית מקדש השם, ושערוריות נוראות נעשו גם שם. כך מצוטט על אותה כריכה של הספר. והנה, לפני שנתיים, חודש כסלו, תשע"ה, מי שזוכר, היה את הפיגוע הקשה בבית כנסת, כאן בשכונת הר נוף, שנכנסו רוצחים ערבים, והרגו אנשים באמצע התפילה, עם טלית ותפילין עליהם. זה זעזע לא רק את האנשים במדינה, כל העולם, התמונות, תמונות של אנשים עם טלית, עם תפילין, הכל דם. אנשים הלכו להתפלל ולא חזרו. ואז זה הביא את האנשים לאיזושהי התעוררות. הציבור החרדי על כל גווניו ועדותיו לעמוד על רעת המחלוקת אז. רדיפת הזולת, לשון הרע, הלבנת פנים, פגיעה בממון חברו, דברים קשים. והדרשנים ציטטו מספר חסידים. זה ספר מפורסם שכתב רבי יהודה החסיד לפני 850 שנה בערך. זה היה מגדולי גדולי הדורות. וככה הוא כותב בסעיף ר' ט'. כי לא נהגו נוכרים קלות ראש וביזיון בית השם עד שנהגו בו ישראל, שנאמר המערת פריצים היה הבית הזה, ככה צועק הנביא ירמיה, ואחר כך וערו הכל עוברי דרך. ולעולם לא יעשו הנוכרים רעה, אלא אם כן יעשו ישראל תחילה רעה ביניהם זה לזה. ולא יתבזו תלמידי חכמים, אלא אם כן יבזו זה לזה תחילה. או שמבזים את התורה ואין מוחים בידם. כן, ספר חסידים נתן כאן כלל קשה, כלל אמור. הכל מתחיל כאן. אם אתה רואה שהגויים עושים משהו, סימן שהיהודים עשו אותו דבר קודם. זה דבר. זה מה שכותב בהקדמה של הספר הזה. אש, יש לדו משמעות. יש מילה, אש המחלוקת. אש של מחלוקת. זה בוערת, צורפת. ויש אש פיזית. חילול של בכנסת על ידי הגויים יעשה רק אם חיללו אותו קודם היהודים. כי בכל דבר שהוא זה נקרא מידה כנגד מידה. פירושו המעשים מעוררים כוחות טומאה, כוחות של רע, שהם כבומרנג,
שחוזר, כמו שאומר הפסוק, במקום הרשע שם המשפט. במקום הרשע שם המשפט. ואחד מהצדיקים של הדור, רבי דן סגל שליטה, הוא נשא פרשה ואמר על העניין הזה, זה נורא נוראות, אם בזאת נפגענו, הרי שנפרצה החומה. כך זה תמיד כשמתחילה מחלוקת בין שומרי התורה והחרדים לדבר השם, אז החופשים מתחילים להקות, ואחר כך הגויים מוקים. אם אחד מכיר את השני, המעגל ילך ויתרחב. כך היה בעבר. כי נפסקת השמירה, והשמירה האמיתית היא של בני תורה, שכן הם נטורי קרתא לא תלמידי חכמים. כלומר, קודם כל צריכים אנחנו להיזהר ממחלוקת אחד עם השני. מחלוקת. כי אם אנחנו לא נזהרים, היא תתפשט. בלי שום גבולות. ומיד לאחר הדבר הזה, פרסמו מכתב האלמנות של הנרצחים. האלמנות כתבו מכתב וחתמו, וכך הם כתבו. מתוך הלבבות השבורים והמתמוססים בדמעות על שפך דם הקדושים, ראשי משפחותינו, השם ינקום דמם, פונים אנו לאחינו בכל בית ישראל, בכל אתר ואתר. הבה נתאחד כולנו להרבות עלינו רחמי שמיים ונקבל על עצמנו להרבות אהבה ואחווה בין איש לרעהו, בין ציבור לציבור ובין עדה לעדה. והמכתב הזה קיבל ביטוי בכל אמצעי התקשורת בארץ ובעולם, כי בניגוד לפיגועים בכל מיני קהלים אחרים שישר עושים הפגנות ודורשים נקמות והולכים לעשות פרעות בערבים האלה ודורשים יד חזקה כזאת, כלומר תולים את כל הפיגועים בשלטונות, בצבא, בביטחון, בערבים, בכל מי שאתם רוצים. כאן הייתה פרספקטיבה שונה לחלוטין, אנחנו אשמים. אנחנו. אם באים ערבים והורגים אותנו, סימן שאנחנו גם כן הורגים אחד את השני. איך אמר יעקב אבינו? כי באפם הרגו איש על שמעון ולוי. באפם הרגו איש. אפשר להרוג אנשים גם לא עם אקדחים. המלבים פני חברו ברבים, עונשו חמור מרוצח. כי רוצח חייב מיתת בדין, אבל יש לו חלק לעולם הבא. המלבים פני חברו ברבים, אין לו חלק לעולם הבא. כלומר, עונשו חמור ברמה. הוא רוצח. ובכל מחלוקת, אי אפשר שלא תלווה גם בהלבנת פנים. אני כבר לא מדבר לרכילות ולשון הרע והוצאת דיבה. זה כסף קטן. זה נופל מהשרוול. אבל זה, הלהבות עולות. עולות. והן כוללות דברים מאוד מאוד קשים. זה מה שאותן אלמנות כתבו במכתב. איפה זה מתחיל? איפה זה ייגמר? ולכן האלף בית זה שינון. שינון פירושו לימוד הדבר לגופו. כל פרשה וכל מעשה שנכתב בתורה, לא למען ההיסטוריה נכתב. התורה היא לא ספר היסטוריה בשום מקרה. עד הרבה, כתוב בזוהר הקדוש טיפח רוחו. של מי שאומר שהתורה זה ספר היסטוריה. לא ולא. היא ספר של תורת חיים. והאירועים שמובאים ומסופרים הם לצורך מה שקוראים הפקת לקחים. הפקת לקחים. ולראות עד איפה אפשר להגיע. על משה רבינו שעכשיו קראנו עליו, שהעידה עליו התורה הקדושה והאיש משה עניו מכל האדם אשר על פני האדמה.
כל אדם פירושו כל אלה שיהיו בהיסטוריה עד סוף כל הדורות. לא כל האדם אשר על פני האדמה בימי משה, לנצח. עליו, מה הם באו וטענו? ומדוע תתנסו על קהל השם? אתה, משה ואהרון הם אנשים בעלי הגאווה הכי גדולים, שתלטנים, רודפי כבוד. מדוע תתנסו? כל העדה כולם קדושים, אומר רש"י, כולנו היינו בהר סיני. ומדוע תתנסו על קהל השם? כל מה שאתה עושה, כל המינויים שאתה נותן, לא על פי השם. כל המצוות שאתה ממציא לא מפי השם, אתה בודה מלבך דברים. אתה רוצה לשעבד כאן את כולם, לשררה, לשלטון, למשפחה שלך וכל מה שמפורט בתורה. כלומר, כשהמחלוקת מתחילה, היא לא יודעת גבולות. למה? כמו שאומר חפץ חיים, תשוקת הניצוח. ובן אדם יכול להגיע למצב של תמות נפשי עם פלישתים. זה מה שאומרו דתן ואבירם, יודעים לאף הוא מלכו. יודעים איפה. אנשים נכנסים למחלוקת, הוא מוכן להפסיד את הכל, העיקר לשני. הוא מוכן להוציא לעצמו שתי עיניים, ובלבד לשני עין אחת. זה משל עתיק יומין שמופיע בספרי אחד מרבותינו הראשונים. מעשה במלך שקרא לאדם מסוים אליו. לא, אותו אדם היה שונא גדול. והמלך שאל את אותו אדם, תראה, אני רוצה לתת לך מה שאתה מבקש, עד חצי המלכות ותיעס, אבל תזכור תנאי. מה שאני נותן לך, אני אתן חצי מזה לשונא שלך. כמה, אני אתן לך 100 שקל, תן לו 50. תן לך 1,000, תן לו 500. מה שאני אתן לך, חצי אני אתן לשונא שלך. אז מה אתה רוצה? אמר אותו אדם למלך, הוא רוצה שיוציאו לו את שתי העיניים. ובלבד שיוציאו לשונא שלו עין אחת. זה היה פתגם. והאדם מוכן להתאבד אפילו, העיקר שהשני גם יקבל את הנזק. זה מראה עד איפה העומק, השורשים, זה איך אומרים טיפול שורש, שהמחלוקת יכולה לחדור לאדם. ואנחנו איכשהו מצליחים להבין, תאוות, תשוקות, הנאות, יצרים קשים, באדם, דחפים. אבל תסביר לי, מה יוצא לך מזה? אנחנו למדים לדעת שהכוחות של הרע לא עומדים במבחן הרציונל, זה טעות. נפש רשע עיוותה רע, אומר הפסוק. הרע הוא כוח, הוא כוח ספיריטואלי שלילי. זה מה שהגר"א הסביר. וכל שזה הופך להיות ליותר ויותר כרוני, זה מביא את האדם למצבים בלתי נשלטים. וכמובן הוא לא יכול לסבול אם נעצים לא מצטרפים אליו. הוא לא יכול להבין את זה. והוא אומר לך את הכלל, אם אתה לא מצטרף אליי, סימן שאתה חבר של האויב שלי. תחליט, אני לא יותר חשר באמצע, אתה לא מהאום. לא תישאר באמצע, תחליט. או אתה איתי או אתה נגדי. אם אתה לא איתי, אתה נגדי וגם אתה אויב שלי ואני אתחיל לטפל בך גם עכשיו. וזה יכול להיות אנשים הכי קרובים שלו. בן זוג, בת זוג, בן, אבא, אמא, ללא שום אפליה וללא שום צמח כלל. תבינו עד כמה נוראה המידה הזאת. עד כמה. לכן אבא נתחכמה רבותיי. נחכמה, כמו שאמר חפץ חיים, שהבית בוער בורחים. אין לכם מושג כמה מקרים שאני מכיר של גירושין שקרו רק בגלל זה. ואתה אמרת לא, והיא אמרה לא, ואתה אמרת להם, ואמרו לה, בקיצור, נכנסים לסחרור חסר גבולות. זה
של כולם נגד כולם. מלחמת מתאבדים, זה מה שהיה קורח. קורח וכל הדתו, אלה נשרפו עם המחתות ואלה נכנסו לתוך האדמה. עם מטרעות מראש. וזה מה שהתורה מלמדת, זה לא אספסוף. זה לא אנשים נבערים מדעת. כולם צדיקים ראשי בני ישראל המה. קורח היה בעל רוח הקודש, מנושא אהרון היה. 250 משרסי סנהדראות. משרסי סנהדראות. ולכן רבותיי, כאן המכשלה. אתה שומע מדברים על איזה צדיק, על איזה תלמיד חכם, תברח. אל תצטרף להגלה. לא. אנחנו חיים ונחיה לה. אלה נגד אלה ואלה נגד אלה, זה עדות, זה קבוצות, זה חסידויות, עזוב. המשכיל ידום בעת ההיא, תשתוק. אל תהיה לו נגד זה ולא נגד זה ולא נגד, תסתום את הפה שלך. תשמור. אז תנצל. לא יתפו אותך בשמיים, למה לא תקפת את זה וגידפת את זה, ותאמין לי. מסופר שהייתה מחלוקת גדולה, גדולה, אולי המחלוקת הכי גדולה בתקופה המודרנית, של רבי יונתן אייבשיץ ורבי יעקב עמדין, זה לא הזמן להיכנס. כל אירופה בערה באש. שהוא בא פעם בחלום, רבי יונתן אייבשיץ למישהו ואמר שהוא ורבי יעקב עמדין יושבים ביחד בגן עדן. אבל כל אלה, התומכים שלו והתומכים שלו, שניהם בגיהנום. כי הם היו מחרחרי ריב, שכל היום עסקו רק בשפיכת בנזין למדורה. לך הטבע. ולכן דבר ראשון, הרב ההוא, האדמו"ר ההוא, הצדיק, בוא תעזוב, מה זה הזכירה? וכך גם בתוך משפחה, בתוך חברים, בתוך... לא להצטרף בכלל. אבון חמור שאין לו כפרה, לא בזה ולא בבא. שלא לדבר על התוצאות הנלוות בתוך העולם הזה, על הפיגועים והריקושטים בכל צד שהוא. והבא לתאר, מסיים אותו, שהשם יעזור לנו שננצל מכל מחלוקת, מכל צורה שהיא, בכל אופן שהוא.